אני בטוח שכולם עשו השתדלות מיוחדת השנה. אנחנו שנה שעברה, אנחנו דיברנו על זה שיש עניין גדול לעשות השתדלות, להגיע לבית כנסת, כי כשמגיעים לפני מלך, אם מגיעים כמה אנשים לפני מלך, וחלק מביאים מתנות וחלק לא מביאים מתנות, אז המלך לא מתחיל לברר. אה, אתם מגיעים עם מתנות, מה, מה אתה הבאת, מה אתה הבאת? לא, כולנו מגיעים, 1,000 אנשים וכמה מתנות. אבל אם בן אדם מגיע לבד למלך, עם ידיים ריקות, המלך שואל איפה המתנות שלי, אז זה נמשל, זה משל, מה נמשל? הנמשל זה בן אדם שהוא מתפלל לבד, בימים הנוראים, בחגים, בראש השנה, הוא כאילו בא מול המלך, אז המלך מדקדק במתנות שלו, מה המצוות שלך? אבל ברגע שאתה נמצא בציבור וחלק שם צדיקים, אז אנחנו מגיעים, אני עם הציבור, אני לא, אל תדגדג במתנות שלי, אלא אני ככה בחבר'ה, אני בחבר'ה. אנחנו כולנו הגענו לפה וכולנו הבאנו כמה מתנות, אמנם לא הרבה, אבל כמה מתנות. אז יש עניין גדול לבוא ולהתפלל בציבור, גם אם אני לא לגמרי מבין, גם אם אני לא רגיל ללכת לבית כנסת, כדאי מאוד. אז אני שמעתי שהרבה אנשים, גם ממשתתפי השיעור שלנו, עשו השתדלות גדולה השנה, וממש ככה התקדמו מאוד, וזה דבר גדול. וגם אני אגיד לכם באופן אישי, שגם אצלנו אנחנו זכינו, הייתה לנו אורחת חיילת מחיל האוויר. הרבן פורד ביקש מאיתנו ככה לדאוג לה, אז אשתי היקרה, עזרה לה חיילת מחיל האוויר שהחליטה שהיא רוצה להגיע לראש השנה, ועכשיו זה לא היה סתם ראש השנה, זה היה ראש השנה יומיים ושישי ושבת, ממש למטיבי לכת. היא החליטה שהיא רוצה להגיע לשיבת השרש, והגיעה והצטרפה אלינו לכל הסעודות, ואשתי היקרה לימדה אותה להתפלל 18 ולענות קדיש, והיא ככה עמדה בכל המהלך הזה של ה3-4 ימים האלה בגבורה יתרה ממש. ואנחנו רואים שברגע שבן אדם שוב עושה השתדלות, עכשיו אתם יודעים כתוב מצווה בצער שווה ל100 מצוות שלא בצער, אבל ברגע שבן אדם בעשרת ימי תשובה הוא עושה מצווה והיא בצער, אז אם מצווה בצער זה פי, מצווה בצער זה פי 100 ממה שלא בצער, בעשרת ימי תשובה זה פי 1,000. יוצא שאם בן אדם עושה השתדלות מגיע עכשיו לשיעור, זה כאילו הוא בא ל100,000 שיעורים ביום רגיל, 100,000 שיעורים. הוא צריך עכשיו לחיות במשך 3,000 שנה בשביל השיעור הזה היחיד שהוא בא. ואותו דבר, בן אדם הולך בחגים ועושה השתדלות בעשרת ימי תשובה, זה נחשב פי 100,000.